לפני שנים רבות, היה דרקון שהגן על הביצה שלו יותר מכל דבר אחר, אבל פתאום הגיעו מלא שחקנים משום מקום וגנבו לו את הביצה. בגלל שהדרקון כעס כל כך, הוא החליט לקשף את כל חברי השרת בקסם חזק מאוד, שגרם לכל מיני דברים מוזרים מאוד לקרות. אז כדי לגלות את הדברים האלה, פתחנו את אינפיוז ישראל, עונה 2! אז ישר אחרי ההתחלה של השרת, אני והטים שלי, שם אני, ריזו ולונר, החלטנו שאנחנו צריכים להשיג כמה שיותר לוט טוב לפני שה-PvP מתחיל, כדי שנוכל להרוג כמה שיותר אנשים בשביל אפקטים. רגע אחד, אפקטים? מה זה אומר בכלל? אז יש שרת שקוראים לו אינפיוז, ובשרת הזה כל פעם שאתם הורגים מישהו, אתם מקבלים אפקט טוב, אבל כל פעם שאתם מתים, אתם מאבדים אחד. אז כדי להשיג כמה שיותר אפקטים בשרת, אנחנו צריכים לוט טוב כמה שיותר מוקדם. אז הלכנו למיינד וגם מצאנו קצת דיימונד. אחרי שהיה לנו לוט התחלתי, הגענו לספאון של השרת וגילינו שאחד השחקנים של השרת התחיל לבנות שם בית ולהתעלם לגמרי מכל דבר הגיוני שהוא היה אמור לעשות, וזה היה ממש מוזר. השירותים של בן, אחי אני מת. אחרי שהיינו קצת בבית של בן, ראינו שלאחד השחקנים יש חרב מדיימונד, ודי רצינו אותה, אז החלטנו להרוג אותו. אחרי הקיל המוצלח הזה, החלטנו שלונר ילך לשניצל, שזה עוד שחקן שידענו איפה הוא נמצא, כדי שהוא יהרוג אותו. ואז אחרי ששניצל יעשה ריספאון, הוא יזדמן בספאון, שם אני אחכה לו, כדי להרוג אותו עוד פעם. אבל בדיוק לפני שהגעתי לספאון, הכל השתבש. שנייה אחרי שהגעתי לספאון, ראיתי שספקסר ואנג'ליקו נמצאים שם, והם שניהם שחקנים מאוד טובים ב-PvP, וגם הם שניים ואני אחד, אז לא היה לי סיכוי. אז החלטתי שהסיכוי הכי טוב שלי הוא פשוט לברוח ולקוות לטוב. ספקסר וג'ליקו עליי. הם פול דיימון, הם פול דיימון. תגיד לנייט לפול הספאון. מהר! אני באמצע, אני לא יכול... מהר, תחוף. הם רודפים אחריי, אנג'ליקו רודף אחריי. כמה הוא טוב PvP? יש לך מושג כלשהו? הוא פול דיימון, אין לי הרבה סיכוי. לא מאונצ'אנט, אז זה טוב. הוא עדיין רודף אחריי. הוא אחריי. פאק, הוא הורג אותי. פאק, מתתי. אחרי המוות המאוד מביך הזה, החלטתי שהמטרה היחידה שלי כרגע היא לנקום. ובואו נתעלם מהעובדה שליטרלי היה לי 3 אנדר פלס וננסה למצוא דרך לנקמה. אז כן, אולי הפסדתי בקרב, אבל המלחמה אמיתית רק התחילה. מיד אחרי המוות המשפיל הזה, אני והטים שלי הלכנו לבנות בייס חדש ומטורף, בשביל להשיג כמה שיותר לוט כמו מקס דיימונד ארמור, נשקים ודברים שיעזרו לנו בקרב, ואז התחיל הגריינד. אז אחרי שיש לי סוף סוף לוט טוב, אני יכול לספר לכם את התוכנית שלי. טוב, טכנית היא של הטים שלי, אבל נזרום. אז קודם כל, אני רוצה להכיר לכם את פינקי פה, הטימט החדש שלנו. אוקיי, אז התוכנית היא כזאת. בעצם, בממד שלהן, כמו שכולכם כבר יודעים, יש דרקון ששומר על הביצה. אבל באינפיוז זאת לא סתם ביצה. לביצה הזאת יש כוחות מיוחדים שהם גדולים יותר מכל נשק שאפשר לחשוב עליו. בעצם, לבן אדם שמחזיק בביצה, יש כוח עצום שהוא יכול לנצח בעזרתו בכל קרב. טוב, לא כל קרב, וכאן באה התוכנית. השלב הראשון בתוכנית הוא להשיג 8 אפקטים טובים בשרת, שזה המקסימום. בשביל זה אני צריך להרוג אנשים. שזאת הזדמנות מצוינת להרוג את 2 האנשים הכי חזקים כרגע בשרת, שמפיצים טרור בכל מקום שהם הולכים אליו. אז אני וריזו קבענו להיפגש עם דניאל וגולדסנק כדי לעשות איתם ריידים בשביל טוטמים. אבל מה שהם לא יודעים זה שהמטרה האמיתית שלנו זה להרוג אותם. אבל בדיוק כשחשבנו שהם לא הולכים להגיע... מה? זה גולדסנק. אחי, גולדסנק הורג אותי. בואו. אני רודף אחריו. אין לי מים. גולדסנק לא עם... פאק, זה דניאל. אני אחריהם. זה רק פייר, לא משהו. אני לא יכול, אני לא אבזבז, פשוט תמשיך לברוח. פאקים עליי, שניהם עליי עכשיו. תן לי קורדי. בוא למינוס 50 על 7,230. אני בדרך. אני סוג של מנסה להילחם בהם וזה לא עובד. לא, שים עליהם קאבון, זה מה שאני עושה. איפה? מה מיקום? פאק. אני מינוס 430.
מנסה לעשות תיקוף גדול. שמתי פרח. אופק, אני מגיע לים, זה לא טוב. ואחרי כמה דקות שניסיתי לברוח, ריזו סוף סוף הגיע, והקרב באמת התחיל. הנה, טוב. גולדסנק. טוב. יש לנו סיכוי ממש טוב. בוא, את מי מורידים קודם? גולדסנק. אוקיי. אני עוזר לך. אני צריך גפן. שיט. נזבזתי כמה קרלים. אבל יש לי שתי קרלים אחרונות, אני לא מזוז אותם רגע. רק, אני הולך לרפא את הארמו מהר. דניאלו. טוב, לך עליו. אגרו. פאק, יורי לי טוטם. עוד שנייה נראה לי. אני לוקח בוסר. פאק, ירד לי טוטם. זה לא עבד. הבוסטר לא עבד. ירד לי טוטם. פוצץ לי טוטם אחר. כאילו 100%. אני לוקח בוסטר. שנייה, תשרוד. לגולדסנק הלך טוטם. תהיה על גולדסנק. ברגע שאנחנו הורגים אותו, הפייט נגמר. כן. זור, עליו, על גולדסנק, הוא לא. הוא לא. אני עוזר לך. תעזור לי. כן. קריטים. יופי, הוא לא. פאק. אוקיי, יופי. אנחנו מנצחים. גולדסנק לא. כן. מספירים. דניאל. כן. דניאל לא. על דניאל, לך אחריו. יאללה ריזו, על גולדסנק. לא אכפת לי, על גולדסנק הוא לא. טוב, תודה על דניאל. כן, helmet. נשמור לו helmet. אני אחרי דניאל. יואו, ריזו, אנחנו מנצחים. יש להם אפקטים, אנחנו מנצחים. זה מטורף. גולדסנק. יואו. זורקתי פרח. אני לא רואה את גולדסנק. פאק, הם ברחו. אני צריך. יואו, GG.